בפרשת עם הטליבן זה על ספר שכתב עורך הדין יאיר נהוראי, בהשראת פרשת עם הטליבן, שם הספר ותהי לי אמי קברי, שזה על משפחה חרדית במאה שערים, בהשראת, לא בדיוק עם הטליבן, כן? ולכן... ומה מעניין את התחנה הערבית הזו? מה שעניין את תחנת אל-חורה, שזו תחנה אמריקנית שמשדרת בערבית, זה היה לראות איך החיים במאה שערים, והם לקחו את יאיר נהוראי שכתב את הספר, לראות מה זה שם, ושים לב להתפעלות הכתבת שהם הגיעו לשם. הנה. إذن مشاهدينا نحن الآن في طريقنا إلى حي مئة شعرين مع الكاتب يائير نهيري. تعالوا معنا في هذه الجولة لنتعرف أكثر على خبايا وأسرار هذا المكان. אז איזה סודות היא גילתה שם? סודות, היא ראתה שם, אתה יודע, שנשים לבושות ככה, כמו באפגניסטן, כך היא טוענת, מכוסות מכף רגל ועד ראש, ככה זה בישראל, אתה יודע, היא התפעלה מאוד. תראה, זה עולה לרשת היוטיוב ולאינטרנט, ו500,000 צפיות לכתבה הזאת שעולתה ליוטיוב, ובוא תראה את המשך הסיור שלה ושל נהוראי בתוך מאה שערים. הנה. غريبة المجتمع الإسرائيلي وهي انتشار النقاب الذي يشبه زي نساء حركة طالبان الأفغانية. يائير أنا أنظر الآن إلى هذه اللافتات الموجودة مكتوب هنا ممنوع متابعة الأفلام، ممنوع أن تجلس النساء والرجال في نفس المكان. כן. אתה רואה את הפליאה שהיא מביאה, לראות ככה אנשים וככה דברים בתוך ישראל, דבר שהם לא רגילים אליו, ראים לראות את תל אביב וכולי, אתה יודע, ואז הם נכנסו למאה שערים, מבחינתם זה קודש הקודשים, והם משווקים את זה כאילו זה, אתה יודע, מסע מיוחד לתוך איזשהו מבצר בתוך ישראל. אבל שמים את זה בקונטקסט הנכון? זה לא כל ישראל, אלא זה תופעה נקודתית? תראה, יאמר לזכותם שאומרים שזה לא כל ישראל, אבל הם מציגים את זה בצורה כזאת שבן אדם רואה את זה, אומר, וואלה, יש דברים כאלה, לא ידעתי שיש דברים כאלה, ראית, היא אומרת, זה כמו אפגניסטן כאן, במאה שערים, וזו פעם ראשונה שהם משדרים אולי מתוך מאה שערים, או אולי פעם נדירה. צריך להגיד שניקאב בערבית זה הכיסוי של הפנים, נכון? הכיסוי, כן. ניקאב זה כיסוי ממש מכף רגל ועד ראש. תגיד, מה התגובות ברשתות החברתיות הערביות לכתבה הזאת? תראה, יש תגובות מעורבות. כולם אומרים מה זה צריך להיות, יש טוקבקים שאומרים מה זה הדבר הזה, זה באמת בישראל, זה לא ייתכן, או כל הישראל כאלה. כל מיני תגובות מעורבות, כאמור, 500,000 צפיות. טוב, והנה מושא הכתבה עורך הדין יאיר נהוראי שייצג את אחד הצדדים במשפט של עם הטליבן וגם כתב ספר בהשראת הפרשה. שאלנו אותו האם הוא הופתע מההתעניינות של התקשורת הערבית בנושא. האמת היא שגם אני הופתעתי. אני קיבלתי טלפון מבחורה נחמדה שאומרת שנציגה של אל-חורה ומעוניינת לשדר את הסרט, את הכתבה לספר בארצות ערב. נדמה לי שיש לא מעט דמיון וזה מה שעניין אותם, אני חושב. שמעו שזה רשת ערבית, הם דווקא היו מאוד מרוצים. כי חלקם לפחות, תפיסת המדינה הציונית היא דווקא יותר נוח להם שבא מישהו מעולם הערבי. כן, אוקיי. חזי סימן טוב, תודה רבה. תודה ובלילה טוב.